ויהי בימים ההם. ויגדל משה ויצא אל אחיו, ויער בסבלותם, ויער איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. ויפן כה וכה, ויער כי אין איש, ויך את המצרי, ויתמנהו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עבריים ניצים. ויאמר לרשע, למה תקרך? ויאמר, משמך לאיש שר ושופט עלינו. על להורגני אתה אומר, כאשר רגת את המצרי. וירא משה, ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. ולכהן מדיין שבע בנות, ותבונה ותדלנה. ותמלנה את הרהטים להשקות צאן אביהן. ויבואו הרועים ויגרשום, ויקום משה ויושיען, וישק את צאנם. ותבונה אל ראואל אביהן, ויאמר מדוע מיהרתן בו היום. ותאמר נא איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו וישק את הצאן. ויאמר אל בנותיו, ואיו למה זה עזבתן את האיש, קראן לו ויאכל לחם. ויואל משה לשבת את האיש, ויתן את ציפוריו איתו למשה. ותל את בן, ויקרא את שמו גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויענכו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים.